ערב טוב, איזה כיף להיות פה. הרבה זמן לא עליתי ללייב. נחכה שיעלו קצת אנשים. איזה תענוג, הולך להיות לנו כיף היום. נזמין קצת אנשים שיצטרפו אלינו. איזה כיף. תכף אני אעלה את זה גם בעמוד העסקי שלי, שיוכלו להצטרף עוד אנשים. מקווה שכולכם בטוב. איזה תענוג. אם אתם ככה, אנחנו נעשה היום מדיטציה, אז אם בא לכם, תוכלו להביא איזה קריסטל שיש לכם בבית, שאתם רוצים לעשות איתו את המדיטציה, ובא לכם להחזיק אותו ביד. אני כבר הכנתי לעצמי סאנסטון ברוח היום הארוך ביותר בשנה. היי דוב, שבוע טוב. ואנחנו כבר עוד כמה דקות, נחכה קצת שאנשים יגיעו, ואנחנו נתחיל. שומעים אותי טוב? בינתיים מי שמחובר, ככה תכתבו לי, הם רואים, שומעים טוב. אנחנו בלייב של היום הארוך ביותר בשנה, 21 לשישי, ואני עוד משתמשת בשארית אור השמש לפני השקיעה ב-10:50. אז ככה רציתי שהכל יהיה תאורה טבעית ונשתמש בכוח המדהים הזה של השמש. זהו, אז נחכה עוד כמה דקות ויהיה אחלה. וכמובן שאפשר יהיה לראות אחר כך את הלייב הזה יותר מאוחר, זה מוקלט. שנייה, אני רק מביאה את הקריסטל שלי. בעל, ברוכה הבאה. אז אני אשמח לפני שיעלו עוד אנשים, וברגע שיעלו עוד אנחנו נתחיל. אז אנחנו נדבר על היום הארוך ביותר בשנה, על 21 ביוני. יש לנו 4 ימים מיוחדים כאלה בשנה. 21 ל-12, שהוא היום הקצר ביותר בשנה, ושני ימי השוויון, שזה 21 לשלישי ו-21 לתשיעי. אנחנו נדבר מה הכוונה ביום הזה, ולמה זה יום כזה מיוחד שכדאי לציין אותו, חוץ מההשפעה האסטרונומית שיש לו עלינו. אנחנו נעשה מדיטציה. אני אדבר קצת על האנרגיות שהיו גם בשבועות האחרונים, שמאוד השפיעו על הרבה אנשים. ולא פסחו על אף אחד נראה לי, לפחות לא מהאנשים שסובבים אותי. היי טל, ברוכה הבאה. וזהו, אז אנחנו נעשה מדיטציה, מדיטציה לחיבור עם הקוסמוס, עם השמש, מדיטציה שתעזור לנו בעצם לעשות את השינויים בחיים שלנו בקלות יותר, לעבור ממקום למקום בצורה קלה ונעימה יותר, לשחרר את הפחדים, לשחרר את התקיעויות, להבין שמה שקורה לנו בחיים הוא בעצם קורה לטובתנו, וככל שנזרום עם זה יותר, ככה נגיע למקום הכי מדויק עבורנו. אנחנו נעשה כמובן את הגרלה שהבטחתי. אני עושה סדנה בשבוע הבא, מעבירה סדנה שאני תכף אספר לכם עליה, של קריסטלים וצלילים מרפאים. אז אני מגרילה כרטיס כניסה לסדנה ומתנה. וזהו, ואני פה לשאלות שלכם, כל שאלה שיש לכם, או שיתוף, אתם מוזמנים. אז אני אתחיל לדבר קצת על ה-21 לשישי. זה בעצם
לא, נחכה, הנה אומרים לי פה תחכי, יש עוד כמה אנשים שרוצים להצטרף. אז אני ממתינה עוד כמה דקות, מקווה שעוברים עליכם ימים טובים. שבוע התחיל. אלן דני, איזה כיף לראות אותך פה. מהמם. אוקיי. אז בעצם שוב אני אומרת, מי שיצטרף אלינו עכשיו, אפשר להכין קריסטל שיהיה לידכם בזמן המדיטציה. אני הכנתי קריסטל שנקרא סאנסטון, שהוא בעצם קריסטל שעוזר להתחבר לשמחה פנימית, להעצים את השמחה הפנימית בתוכנו, לחזק תחושה של יופי פנימי, של העצמה, לתת לנו רוח גבית לעשייה, מרץ, חיוניות. אז בסימן היום הארוך ביותר בשנה, החיבור לשמש, אז בחרתי לעשות איתו את המדיטציה היום. אתם יכולים להביא איתכם איזה קריסטל שאתם רוצים, אם בכלל לא חייב. אז אני אדבר קצת על על ה-21 לשישי. 21 לשישי זה בעצם יום שבו שעות היום הן הכי ארוכות. בארץ אצלנו זה 14 שעות ו-14 דקות שיש שמש. ובעצם החל ממחר הימים הולכים ומתקצרים. עד ל-21 ל-12, שזה יהיה היום הקצר ביותר בשנה. אז בעצם היום זה יום תחילת הקיץ אצלנו בחצי הכדור הצפוני ובחצי הכדור הדרומי, אזור דרום אמריקה, ברזיל וכולי. זה תחילת החורף היום. בעיקרון בשבועות האחרונים הייתה אנרגיה מאוד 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 חזקה שהשפיעה על הרבה אנשים, אני לא חושבת שהיא פסחה על מישהו. אנרגיה של כבדות, של עייפות, אני בעצמי היו לי בשבוע שעבר כמה ימים ממש סמרטוט רצפה, ממש חוסר אנרגיות לעשות משהו, חוסר חשק לעשות משהו, כאילו משהו כבד וגדול ממני השתלט עליי. ואני מאמינה בעצם שזה אנרגיה, הרבה אנשים הרגישו אנרגיות עוצמתיות, ממש אנרגיות של אש, שבאו וככה טרפו את הקלפים ויצרו גם תחושה של בלבול באוויר, והשמש יכולה לחמם אותנו, היא יכולה מצד אחד, באיזון שלה היא מחממת אותנו, אבל בקיצוניות שלה היא יכולה לשרוף ויכולה גם להקפיא. זאת אומרת, אנחנו בוחרים בכמה אנחנו נמצאים, באיזה מרחק מהשמש אנחנו רוצים להיות, כדי לקבל את החום שמאוד חיוני לחיים שלנו, כי בלי שמש אין לנו חיים. היא נותנת לנו את הכוח חיים על האדמה הזאת. וברגע שאנחנו נשכיל להבין את זה, אנחנו נדע גם להתחבר למקום הזה, להשתמש בזה. היקום נותן לנו כוח מאוד גדול פה. אז חוץ מזה שזה כוח החיים, היא מסמלת שפע והיא מסמלת שמחה, והתחלות חדשות. אז באמת זה לקחת את כל הדברים האלה שאולי שמתם לב של האחרונה שהשתבשו בחיים שלכם, או לא עובדים יותר. היום הזה של ה-21 לשישי זה איזשהו שער למקום חדש של אנרגיה בחיים שלנו, באנושות בכלל. כל יום הוא יום חדש עם אנרגיה חדשה והזדמנות לשינוי. אבל הימים האלה הם ימים מאוד מאוד מורגשים וניכרים אצל רובנו. ותסתכלו על זה כמו על מכשיר חשמלי שהזמן עבר והוא הגיע לאיזה בליי מסוים, הוא כבר מפסיק לעבוד, אז אין ברירה אלא להחליף אותו. זאת אומרת, זה משהו שלא משרת אותנו יותר ואנחנו מחליפים אותו. אצלנו בחיים על דברים אנרגטיים, רגשיים, אנשים, עבודות, בתים, חברויות, קצת יותר קשה לנו לעשות את המעבר האחד הזה, פתאום להגיד, אוקיי, התדר הזה לא מתאים לי יותר, אז אני עובר למשהו אחר. מאוד קשה לנו לשחרר. אנחנו נתפסים במשהו כי זה הישן והבטוח והמוכר, ומאוד קשה לנו לעבור הלאה. והשערים האנרגטיים האלה, כדוגמת השער שיש היום, הוא בעצם נותן לנו את הרוח הגבית. הוא אומר, קחו את הזינוק הזה, תקחו את הניטור הזה, ותבטחו ביקום שיהיה לכם גב, שיהיה מישהו שימצא מאחוריכם וייתן לכם בעצם
כוח לעשות את מה שמדויק לכם לעשות. ובעצם הרבה פעמים אנחנו לא מוכנים לשחרר, אוקיי? יש אנשים למשל שהם חלק מהחיים שלנו, הם הגיעו כדי להעביר אותנו שיעור מסוים בחיים, ללמוד משהו מסוים, ומגיע הרגע שהתפקיד שלהם בחיים שלנו נגמר. וקשה לנו לשחרר, כי כאלה אנחנו, אנחנו אנושיים, אנחנו ארציים, אנחנו צמאים לחום ואהבה ומגע ואינטראקציה, ומאוד קשה לנו לפעמים להבין ולהכיר בעובדה שתפקיד של משהו מסוים שקיים לנו בחיים מסתיים. זה יכול להיות, כמו שאמרתי, גם עבודה, זה יכול להיות דירה שאנחנו גרים בה, זה יכול להיות איזשהו דפוס התנהגות שאנחנו כל הזמן נצמדים אליו והולכים לפיו. אז ברגע שאנחנו רואים שההתנהלות הזאת היא לא עושה לנו טוב, ואנחנו מתנגדים לשחרר אותה, אז אנחנו סובלים עוד יותר. אז תשתמשו בשערים האנרגטיים האלה שיש. כל יום זה אפשרות חדשה להתחבר למקור של אור, להעצים את עצמכם ולקבל כוחות מדברים שהם יותר גדולים מאיתנו, כדי לקום ולעשות צעדים, ומקסימום, מה יקרה? ניקשל, ניפול, אז נקום עוד פעם על הרגליים, לא קרה כלום. אז זהו, אז בעצם היום אנחנו קופצים תדר, שהוא יאפשר לנו בעצם להכיל את כל השינויים האלה, ולעבור אותם בשלום ובשלווה ובצורה רגועה. השמש היא כוח חיים עצום. אתם, בעצם אני מזמינה אתכם לצאת לטבע, לצאת לחוף הים, לצאת החוצה, לספוג מהאור שלה, לבחור איפה אתם עומדים, לבחור מה אתם מאירים בחיים שלכם, אוקיי? כי הרבה פעמים יש לנו נקודות בחיים שהן מוארות, ובנקודות של חושך או צל, בוא נקרא לזה. זאת אומרת, אני בוחרת על איפה לשים את השמש בחיים שלי, איזה חלקים חשוכים להאיר. אני רוצה להאיר את החיים שלי, אוקיי? אז כדי לעשות טוב לעצמנו, אנחנו צריכים קודם כל לרצות בזה, ולבחור, ולדעת שהאור הזה הוא קיים. וזו הבחירה שלנו לחלוטין איזה משקפיים לשים כל בוקר, עם משקפיים ורודים או משקפיים שחורים, ואני בוחרת בוורודים, למרות שזה לא תמיד פשוט, אבל כן, זה הבחירה המודעת שלי, כי אני יודעת שאחרת, אין אחרת. צריך להתקדם קדימה ולעשות את הכי טוב שאפשר בשביל עצמנו. אז אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים ככה לכתוב לי, ותזרמו פשוט עם השינויים, זאת אומרת, לשחרר את מה שאנחנו יודעים ומכירים, את הישן והבטוח, זה יכול להיות מאוד מאוד מפחיד, כי זה משהו שאנחנו סוג של מאבדים את הקרקע שיש לנו מתחת לרגליים, וזה לא משהו שהוא פשוט. זאת אומרת, אומץ והמון מוכנות לעשות איזשהו צעד בחיים שלנו, אבל תזכרו שלהישאר במקום ולדאוג ולתהות כל הזמן מה היה אם ומה יהיה אם, לא מקדם אותנו לאף מקום, להפך, הוא רק גומר לנו את האנרגיות. אז ככה, אם יש משהו שתיקחו מהלייב הזה, זה באמת למצוא את האומץ בתוככם ולהביא את עצמכם לאיזשהו מקום שאולי יש איזשהו צעד שרציתם לעשות בחיים או משהו, אפילו קטן כגדול, זה לא חייב להיות משהו דרסטי. משהו קטן שרציתם לאמץ לחיים שלכם ועד היום דחיתם ודחיתם ודחיתם אותו כי אתם פוחדים, כי. אז אני אומרת, תנו ליקום לתמוך בכם. תאמינו שכל מה שמדויק עבורכם יקרה ברגע הכי נכון עבורכם, ואם זה לא מדויק עבורכם, זה לא יקרה, אוקיי? זה גם משהו שקשה לנו להתמודד בתור בני אדם, כל הנושא הזה של ציפיות ואכזבות, זה משהו שמאוד הוטמע בנו כשהיינו ילדים, בעיקר בתרבות המערב, לא להעלות ציפיות, לא לצפות יותר מדי, שלא תתאכזבו, ציפיות יש רק לקריות, כל מיני כאלה. אני בטוחה ששמעתם את המשפטים האלה, ולפני איזה חצי שנה, 9 חודשים, שמעתי משפט של, יכול להיות שהזכרתי את זה באחד הלייבים הקודמים, משפט שימימה, משיטת ימימה, הייתה אומרת לתלמידים שלה, הייתה צדקת מרוקאית שממש לימדה שיעורי מודעות פה בארץ, והיא אמרה שהציפייה למשהו תומנת בחובה גם תקווה וגם רצון. וברגע שאני רוצה לעשות משהו, אבל אני מנמיכה את הציפיות שלי,
אני בעצם גם מורידה את הרצונות שלי וגם את התקוות שלי. אז איך אני אצליח? זאת אומרת, הסיכוי שלי להצליח כבר יורד משמעותית. אבל היא אומרת משהו חכם. תעלו את הציפיות שלכם למקסימום תוך גמישות לתוצאה. מה הכוונה? תהיו מוכנים לקבל כל מה שבא. וזה דבר ענק בעיניי המשפט הזה, כי הוא בעצם אומר במקום, לא, אני לא אצפה לכלום כדי שאני לא אתאכזב, אני אצפה למקסימום, אבל אני אדע לקבל באהבה כל תוצאה שתבוא. כי אני יודעת שאם משהו so called השתבש, באותו רגע אני חושבת שהוא השתבש כי מאוד מאוד רציתי שזה יקרה, כי הארצי שבי מאוד מאוד רוצה שזה יקרה, אני לא מבינה בעצם שזה לטובתי בטווח הרחוק. אוקיי? למשל, דירה שאני רוצה לקנות או לזכור ומשהו משתבש, ואני אומרת, בונה, זה היה הדירה שלי, איך פספסתי, איך פספסתי, ומשהו אחר טוב יותר מחכה לי מעבר לפינה. אוקיי? אנחנו, קשה לנו עם אכזבות, קשה לנו עם so called כישלונות, אבל בעיני אני לא רואה את זה כישלון, אני רואה משהו שאני עושה את המיטב שלי בשביל להשיג אותו, ואם זה לא קורה ועשיתי את המיטב, אין לי מה ללקוט את עצמי, אין לי מה לבוא בטענות כלפי אף אחד. זה כנראה המכתוב שלי, זה כנראה הנשמה שלי מכוונת אותי בדרך שהכי נכונה עבורי. אז תעלו את הציפיות שלכם, תעלו את הציפיות שלכם למקסימום, תהיו פתוחים לקבל כל תוצאה שתגיע, ותהיו בטוחים שכל דבר מגיע לכם בצורה הכי מדויקת ובתזמון הכי מדויק עבורכם. אוקיי? לא תמיד משהו שאנחנו רוצים עכשיו נכון שייכנס לנו לחיים. לפעמים אנחנו צריכים לעבור איזושהי דרך לפני. אוקיי? אז אם יש שאלות אתם מוזמנים לשאול על הניאפי, אבנר, הצטרפתם. גיל, חמוד. והדבר הכי חשוב בעצם זה להמשיך בעשייה, להמשיך בעשייה, גם אם אתם אנשים שלא מחוברים יותר מדי לתחום הרוח. זה לא משנה, תעשו דברים שמפרים אתכם, דברים ש... עוזרים לכם להגשים את עצמכם, שעוזרים לכם לספק את עצמכם. זאת אומרת, זה לא רק הסיפוק החומרי של הצרכים שלנו, זה לא רק ללכת לעבודה בבוקר ולא משנה מה אני עושה ולהביא מזכורת, אלא גם לתת לנשמה שלי, לתת לנפש שלי את הנשימה הזאת, להגיד, וואו, אני חיה וכיף לי, אני לא קמה ומתנהלת מתוך איזשהו מרוץ עכברים באיזה מבוך, או מתוך איזשהו אוטומט, או מתוך איזשהו סוג של שגרה משעממת. זה בידיים שלכם, הבחירה היא בידיים שלכם לעשות את השינוי, ואתם מסוגלים. ובאמת הימים האלה זה ימים שמראים לנו כמה יש כוח לתדר המדהים הזה, לאנרגיות המדהימות האלה של הקוסמוס. ואנחנו גם נעשה מדיטציה של חיבור לקוסמוס שתעזור לנו בעצם... לקבל את כל הכוחות שאנחנו יכולים לקבל מהעולם ולהשתמש בזה כדי לנוע הלאה יותר בקלות, ממש כמו נוצה שעפה באוויר. כי אנחנו יכולים לעבור כל דרך בחיים שלנו, או דרך הקושי, דרך המאבק, דרך קשה יותר, או להקשיב יותר לנשמה שלנו. כשאני אומרת להקשיב לנשמה שלנו, זה להקשיב לאינטואיציה שלנו. אנחנו מקבלים סימנים, כל אחד בדרך שלו. הרבה פעמים אנחנו מאוד מדויקים עם האינטואיציות שלנו, אבל אנחנו לא מקשיבים להם. וזה משהו שבא לנו לרועץ, זה משהו שלאורך זמן, פשוט, זה כמו מישהו שמנסה להגיד לך זאב, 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 ובאמת יש זאב, ואתה לא מקשיב, עד שבסוף הוא בא וטורף אותך, משהו כזה. אז תקשיבו לאינטואיציות שלכם. אנחנו נמצאים במקום, היום האנושות נמצאת במקום מאוד גבוה, בממד החמישי, שזה בעצם מקום שכל מה שתבקשו יהיה, בתחום הסביר, בתחום הלא גרידי, אבל החשיבות שיש היום לנו היא מאוד מאוד גדולה, היא מאוד מאוד מביאה תוצאות כאן ועכשיו. אז תשתמשו בזה בצורה נבונה, לטובתכם, ממקום באמת טוב וצנוע ומכיר תודה על כל הדברים שכבר יש לכם בחיים, כי יש המון בחיים. ואנחנו חייבים להיות מחוברים בעצם להודעה הזאת, למקום הזה של להיות מודעים שיש לנו מלא בחיים. ומתוך המקום הזה, לבקש, ואז זה יגיע. אוקיי? בלי הודעה על מה שיש לי, השפע לא ייכנס לי לחיים. אלן לאה, זה כיף שהצטרפת.
אז זהו, אז בעצם זה פחות או יותר כל הנושא של ההתעוררות עם ה-21 ל-60, שער אנרגטי, כמו כל שער אנרגטי, אני רואה בזה כמו סוג של פתיחה של שערי שמיים, לבקש לעצמנו, ממש כמו יום כיפור, לבקש לעצמנו כל דבר שנרצה, ותזכרו, ממד החמישי, זה קורה כאן ועכשיו. אז באמת בהודיה גדולה, בענווה, ביראת כבוד, מתוך מקום באמת אמיתי, תחשבו עם עצמכם, יש המון דברים שגם בתקופת הקורונה אנחנו נוכחנו לדעת שהם לא הכרחים לנו בחיים. וזה פשוט שם את כל החיים שלנו בפרופורציה. אז באמת מתוך המקום הנקי הזה, תשבו עם עצמכם ותחשבו באמת מה אני רוצה בחיים, לאן אני רוצה להגיע, מה אני צריך כאן ועכשיו בשביל שיעזור לי לפוגג את החסימות שיש לי עכשיו בחיים ולהתקדם קדימה. ומה זה חסימות? זה דברים שמונעים ממני להתקדם קדימה. זה יכול להיות איזה רגש עצור שאני נאחזת בו כל כך. זה יכול להיות כעס, פחד, חרדה. זה יכול להיות גם משהו פיזי. יכול להיות איזושהי מחלה שאני פשוט, הארצי שבי לא מוכן לשחרר ממנה, כי זה משרת אותי באיזושהי צורה. אז ההבנה הזאת שבעצם יש לי מה לעשות. הבחירה היא בידיים שלי ויש לי מה לעשות כדי לעזור לעצמי להתקדם הלאה. אז תלכו, תעשו עבודת מדיטציה, זה א' ב', זה לשבת עם עצמכם, לשים את הפלאפון בצד, לשים את כל העולם בצד, 5 דקות, 10 דקות. אפילו אם אתם לא יודעים מה עושים ולמה עושים, שימו לכם איזה מוזיקה נעימה ברקע, תעצמו עיניים ופשוט תנשמו. לא צריך לדעת יותר מדי, יש אלפי סוגי מדיטציות, זה ממש לא חשוב, כל אחד מוצא את השקט הפנימי הזה שלו במקומות אחרים, תצאו לטבע. תשבו, תעשו עם עצמכם קצת חיבור לקרקע, לאדמה, תקבלו את האנרגיות, יש המון אנרגיות מדהימות בטבע, בחוף הים, בפארק, בהרים. זהו, פשוט תחגגו את החיים, באמת תחגגו את החיים, כי יש מה לחגוג ותמיד תסתכלו על הטוב שיש לנו בחיים האלה, כי יש הרבה טוב. ותראו את חצי הכוס המלאה וזה ממש לא קלישאה. וזהו, אז לפני שנעבור למדיטציה, אם אין לכם שאלות, אני אעשה את ההגרלה של הסדנה. אני אספר קצת על הסדנה קודם כל. אז כמו שאתם יודעים, אני מטפלת הוליסטית בהרבה שיטות, ואני גם מעבירה קורסי רייקי, אני רייקי מאסטר בכל הרמות, וסדנאות, מדיטציה, תרגולים, המון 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 דברים. העשייה שלי באמת רחבה ואני מאוהבת במה שאני עושה היום. אחרי 20 שנה שהייתי בהייטק ועשיתי לפני כמה שנים הסבה, זה פשוט, זה הצעד הגדול שעשיתי אני, שאני יכולה להגיד, עשיתי טוב עם עצמי ועם החיים שלי, כי באמת אני היום מאושרת ומרגישה בייעוד שלי וזה כיף לא נורמלי. וכן, צריך הרבה אומץ בשביל זה. אבל אני מאוד שלמה עם מה שעשיתי. ואחד מהדברים שאני עושה זה מעבירה סדנאות לטיפול באמצעות קריסטלים. והפעם הוספתי גם לסדנה הזאת עוד איזה טוויסט מיוחד שבדרך כלל אני לא מעבירה באותה סדנה, שזה צלילים מרפאים. מה הכוונה צלילים מרפאים? אני מגיעה עם קערות טיבטיות, עם פעמונים טיבטיים, עושה סשן שכולם ככה שוכבים, עוצמים עיניים ומקבלים את הצלילים האלה, שזה משהו תדר מאוד מאוד מרפא ועושה נעים. אנחנו גם נעשה באותה סדנה, נלמד איך לטפל באמצעות קריסטלים אחד בשני. יהיו טיפולים הדדיים של 20 דקות אחד בשני. אחרי שנלמד כמובן את הטכניקה, נלמד כמה טכניקות ונתרגל אחת. כל אחד שיבוא לסדנה יקבל ערכה של 4 קריסטלים לטיפול. זאת אומרת, אתם באים ויוצאים עם ככה מתנה ומוכנים כבר להתחיל לטפל בעצמכם וביקירים שלכם, ואם אתם מטפלים או מטפלות בקליניקות, אז קיבלתם עוד כלי שיכול להעצים את הטיפול שלכם ולגוון אותו. אנחנו נעשה גם מדיטציה של איזון צ'קרות, ניקוי ואיזון צ'קרות, מדיטציה של צלילים, שגם אנחנו נפיק צלילים מעצמנו וגם באמצעות פעמונים בתדרים של הצ'קרות, שזה מדיטציה מרתקת בעיניי, מאוד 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 מרגיעה. אז בעצם מהסדנה הזאת אתם יוצאים עם הרבה חוויות ועם הרבה כלים הביתה, לומדים, מעמיקים קצת יותר על מה זה קריסטלים, איך מטעינים אותם, איך מתארים אותם, מה בין קריסטלים לאינטואיציה, מה בין קריסטלים לצ'קרות שלנו, להשפעה עלינו, פיזית, רגשית, מנטלית.
קיצור, סדנה קסומה, ואתם מוזמנים. היא תהיה בשבוע הבא ביום שישי, בשלישי לשביעי, בין 10 בבוקר ל-2 בצהריים, בפתח תקווה, בסטודיו קסום, שאני מתרגלת שם יוגה, שמארח אותנו לסדנה. אז אני אשים פרטים על הפוסט אחרי שאנחנו נסיים את הלייב, ונעבור להגרלה. אז נרשמו, האמת היא די הרבה אנשים, נשים ועוד כמה גברים, או גבר אחד, וזהו, ונעשה את ההגרלה. אז מי שזוכה בהגרלה יקבל כרטיס מתנה לסדנה, אני הופכת שנייה את המצלמה. אוקיי, אז יש לי פה את כל החבר'ה שנרשמו להגרלה, ככה מספרתי אותם, יש 33 אנשים, שכיף לי שנרשמתם, תודה שנרשמתם. אני אעשה ככה איזה ערבוב, כמו שמערבבים חפיסת קלפים, וגו. דלילה דוידזון, מזל טוב, ברכות, איזה כיף. זכית בכרטיס לסדנה שלי, וברכות. והאמת היא שבא לי להגריל עוד אחד, בא לי להגריל עוד אחד, אז אני מגרילה עוד כרטיס. בוא נראה. אלה סמוכה, ברכות, איזה כיף. ספציפית את שתיכן אני לא מכירה, אז יהיה לי ממש לעונג להכיר אתכן בסדנה. הנה חזרתי. ואני רוצה לומר לכל שאר הנשים והאנשים והגברים שנרשמו לסדנה, שישארו איתי עד סוף הלייב, כי עכשיו עלה לי ככה בראש איזה רעיון לתת לכם איזה מתנה שווה. אז מי שנרשם להגרלה, מחכה לו גם עוד הטבה אצלי, ואני אספר על זה בסוף הלייב. אז יאללה, בואו נתחיל במדיטציה. לפני המדיטציה אני אתן לכם ככה קצת תיאור של משהו שעבר לי בראש, ממש לפני שעה, משהו כזה. חשבתי על הפרח שנקרא שן הארי. שן הארי זה הדנדליון, זה הפרח סבא כמו שקוראים לו. אני אראה לכם רגע את אני אראה לכם שנייה תמונה של זה. אתם בטוח מכירים. זה הפרח הזה שכילדים נשבנו עליו וכל הזרעים שלו מתעופפים ברוח. פרח קסום בעיניי. שברגיל הוא נראה ממש כמו סביון צהוב וחגיגי ויפה. אז כנראה לא סתם הוא עלה לי הפרח הזה. והפרח, מה הקטע שלו? כאילו עלה לי דימוי שהזרעים שלו, הלבנים, יש לו איזשהו מחזור חיים מסוים כמו לנו. הוא מתחיל צהוב ורענן וחיוני ומלא באור ומלא במיץ, כמו שאומרים, ופשוט מתייבש והופך להיות לבן וחלש וזקן, והזרעים שלו כבר עפים ממנו, הוא כולו מתפרק. אז איכשהו קצת בא לי בקונוטציה של המחזור, ממש מחזור חיים שלנו כבני אדם, שאנחנו נולדים כתינוקות, רעננים ומתפתחים ומביאים מהצוף שלנו לעולם ונהנים מהחיים. ובסוף אנחנו ככה עפים ברוח, כמו עלה שנידף ברוח, אנחנו מסיימים את מחזור החיים שלנו. אבל את הצמח הספציפי הזה נורא אהבתי, כי הזרעים שלו ניסעים למרחק ממש רב. וברגע שהם ניסעים, הם ניטעים, ברגע שהם נוחתים, הם ניטעים במקום אחר. וברגע שהם ניטעים במקום אחר, הם יוצרים מחזור חיים חדש. וזה מדהים, כי אם תסתכלו על זה, זה יכול להיות גם המחזוריות שלנו בתוך החיים שלנו. יש את הצמיחה והגדילה, ואומרים שכל סוף הוא התחלה חדשה, אז כל מוות הוא גם לידה מחדש, לא רק בחיים הפיזיים הארציים, אלא בכלל דברים שיש לנו בחיים, כל מיני פרויקטים שמסתיימים, כל מיני דברים שהגיעו לפרקם,
פרקם, ואנחנו עוברים לפרק הבא. אז זה בעצם משהו מדהים, וגם לפרח המדהים הזה, כשהוא צהוב, יש לו סגולות רפואיות, משתמשים בעלים שלו בתור ויטמינים ובתור מינרלים, ומהפרחים שלו מייצרים דבש ויין. זאת אומרת, רואים עד כמה הפרח הזה הוא בעצם תורם לעצמו ולסביבה שלו בכל מחזורי חייו. אז את המדיטציה שלי אני אעשה משהו בסימן הפרח הזה, כדי שבאמת נקבל את הרוח הגבית, שכל חלק מאיתנו יגיע למקום שבו הוא ימצא את הקרקע הפוריה, יוכל להיזרע ובעצם להצמיח חיים חדשים. אז תסתכלו על זה כמו על פרקים בחיים שלנו, כמו על משהו שאולי עכשיו אתם נמצאים לקראת סיום שלו ומאוד רוצים להתחיל פרק חדש בחיים, ותשתמשו באנרגיה של המדיטציה. אז אתם יכולים גם להקליט אותי אם אתם רוצים, שיהיה לכם לשמוע את זה אחרי זה, זה גם יהיה מוקלט בפייסבוק, ולעשות את המדיטציה הזאת מתי שבא לכם. אז בואו תתפסו, תשבו במקום נוח ונעים. אני בינתיים אסגור את החלון ואדליק את האור, כי מתחיל להיות פה טיפה חשוך. ואני שוב אומרת, אתם יכולים להביא קריסטל, להחזיק ביד, לעשות איתו את המדיטציה. אני בחרתי בסנסטון. זה קריסטל שהוא בעצם מחבר אותנו לשמחה, לשמחה פנימית, מגביר חיוניות ומרץ. נותן לנו בעצם עזרה בעשייה, לראות את היופי הפנימי שלנו, לקבל עוצמה פנימית. אוקיי? אז אני הולכת לעשות את המדיטציה עם זה. אני אסגור את החלון כי יש המון רעש, ואני כבר אתכם. אמנם רע של ציפורים, אבל עדיין. יאלוש, בוא נתחיל. אז בוא נעצום את העיניים. נשב עם גב זקוף על הכיסא או על הספה, איפה שאתם לא נמצאים. קח נשימה עמוקה מהאף ונשחרר מהפה. עם כל שאיפה שאנחנו מכניסים, אנחנו מכניסים הרבה אור וחום. ועם כל נשיפה משחררים את כל מה שלא נחוץ לנו, את כל הכאבים, את כל הרגשות המיותרים. הכל שקט ורגוע. כל השרירים בגוף מרפים, הכתפיים רפויות, שרירי הפנים, האגן, הכל כמו נמס אל הכיסא. שקט ושלווה עוטפים את הגוף שלנו. אנחנו מתחברים אל האדמה, כמו מצמיחים שורשים, כמו עץ, מצ'קרת הבסיס שלנו, מאזור החלציים, אל תוך האדמה, שורשים שחודרים את כל שכבות כדור הארץ, מסתעפים ומתאבים עד שמגיעים לליבת כדור הארץ. אותם שורשים נותנים לנו אדמה בטוחה, מזינה, מגנה ומכילה. נותנים לנו את הביטחון שלעולם לא נוכל ליפול. לכל מקום שנגיע, תמיד אם האדמה תימצא שם להרסל אותנו,
נשימה עמוקה על בית החזה. ואני מזמינה אתכם לראות שמש גדולה שניצבת מולכם. והשמש מחממת ונעימה עם כל צעד שאתם צועדים לעברה, היא מחממת עוד ועוד, יותר ויותר. עם כל צעד שאתם צועדים אחורה, החום שלה פוחת. אתם בוחרים באיזה מרחק כל אחד מכם עומד מהשמש. יכול להיות שהיום אתם זקוקים יותר לחום או פחות לחום, כי יש בתוככם אש בוערת. פשוט תבחרו איפה אתם נמצאים ביחס לשמש. תראו אותה, תעמדו מולה. תהנו מהחום שלה, מהקרניים של האור והחום שהיא שולחת אליכם לכל תא ותא בגוף. כל קרן אור שמגיעה אלינו מפוגגת עוד כאב, עוד אזור חסום, ממוססת את החסימות בתוכנו. מאפשרת לנו לספוג לתוכנו את כל האנרגיה שנחוצה לנו, את כל מה שיש לשמש להעניק לנו. אפשר לראות את כל ההוויה שלנו הופכת להיות זורחת באור צהוב, לבן, זהב. האנרגיה הזו ממלאת אותנו מבחוץ ומבפנים. עוטפת אותנו באור, חום ואהבה. אנחנו לא שוכחים לנשום, מתרכזים בנשימה, אם יש איזה שהן מחשבות תורדניות בראש, פשוט לחזור לנשימה. ומתוך המקום הבטוח והשקט הזה, כל אחד מאיתנו יכול לראות את עצמו נמצא כמו בתוך בועה שלאט לאט מתנתקת מהקרקע. היא לא הולכת לאיבוד, היא פשוט יוצאת לטיול למרחבים חדשים. ואותה בועה מתרוממת באוויר אל על, עד שאתם יכולים לראות את הכל קטן מלמעלה. ואתם בוחרים לאן אתם מנווטים את הבועה, לאן אתם רוצים להגיע. זה יכול להיות איזשהו יעד ששמתם לעצמכם בעתיד הקרוב. זה יכול להיות מקום פיזי שאתם מאוד אוהבים להיות בו ועושה לכם טוב. וגם אם אין לכם מושג, פשוט תנו לרוח להעיף אתכם, תנו לרוח להשיט את הבועה. עד שלאט לאט אנחנו מתחילים להנמיך עם הבועה, לראות את הכל יותר ויותר מקרוב, יותר ויותר גדול.
וברגע שאתם נוגעים עם הבועה בקרקע, אתם יכולים לצאת ממנה, לומר לה תודה, ופשוט להתבונן מסביב. לראות מה נמצא מסביבכם. זה יכול להיות מקום חדש שלא הייתם בו אף פעם. זה יכול להיות מקום שמאוד רציתם להגיע אליו. תתבוננו, תראו אם יש מסביבכם אנשים, קולות, צבעים. תחושות נעימות, הכל נעים ורגוע, מואר. ואותה שמש שהאירה אתכם מקודם, נמצאת שם גם עכשיו, ללוות אתכם במסע החדש שלכם בחיים. לתת לכם את הקרקע הבטוחה, את החום והאור להתקיים. לעזור לכם להביא למקסימום את היכולות שלכם. בצורה רגועה ושלווה, מלאת אומץ, חסרת פחד. לעזור לכם להכניס שמחה לחיים שלכם, חיוניות. לסמוך על עצמכם ולסמוך על היקום שכל בקשותכם יענו בזמן הכי נכון עבורכם. ולדעת שמפה אתם ממשיכים קדימה. אתם לא חוזרים לאותו מקום, אתם ממשיכים קדימה בחיים, למחוזות חדשים. לחיות את החיים בריאים יותר, חזקים יותר, רגועים יותר, כי מגיע לכם. מגיע לכם הכי טוב שיש. ומתוך הזינוק הזה שהסכמתם לנטר אותו ולעשות אותו היום, אני מאחלת לכם המשך חיים מדהימים, שתדעו שכל מה שתרצו לעשות נמצא בידיים שלכם, הכל אפשרי. ואם משהו לא הולך או משתבש, כנראה לא שלכם. תדעו שמעבר לפינה מחכה לכם משהו אחר, טוב יותר עבורכם. אני מזמינה אתכם להיכנס בחזרה אל הבועה, להמריא איתה, לכיוון הגוף הפיזי שלכם, לחזור אל הכאן ולעכשיו, להתמזג עם הגוף הפיזי, לצאת מהבועה, לקחת נשימה עמוקה, עם חיוך ענק על השפתיים, לפקוח עיניים, לחזור אלינו לכאן ולעכשיו. איזה כיף. תענוג, אני מאחלת לכם באמת שכל המשאלות שלכם וכל התקוות שלכם יתגשמו, כל הרצונות שלכם, ושתגיעו למקומות מעולים בחיים. ונשמח לשמוע מכם ולהישאר בקשר ולשמוע אם התחברתם למדיטציה. אז אתם יכולים לכתוב לי, אתם יכולים לעשות אותה מתי שתרצו.
וזהו, רציתי רק להזכיר לכם שבקרוב אני פותחת קורסי ריקי 3 וקורסי ריקי 1 ו-2 למתחילים, ואתם יותר ממוזמנים להצטרף אליי. ריקי זה אנרגיה מדהימה לריפוי והעצמה וטיפול, אנרגיה שלי שינתה את החיים. מי שהיה בתחילת השידור סיפרתי שלפני 3 שנים עשיתי שינוי ממש מהותי בחיים שלי ועזבתי את ההייטק, הייתי מתכנתת 20 שנה, ופשוט המשכתי במה שהתחיל לפני 10 שנים בדרך הרוחנית שלי, שהרגיש לי שזה הייעוד שלי, זה השליחות שלי, לעזור לאחרים לשנות את החיים שלהם לטובה. אז אני עושה את זה דרך ריקי ודרך עוד המון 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 כלים, ייעוץ ואבחון ונומרולוגיה וקלפים ואסטרולוגיה והמון המון דברים. ואני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר, לשמוע, לראות, אני פה בשבילכם לכל דבר. ולכל מי שנרשם להגרלה של הסדנת קריסטלים וצילים מרפאים, אז ההגרלה נעשתה כבר, אני אפרסם את שמות הזוכים אחר כך. וזהו, ורציתי להגיד שלכל מי שנרשם להגרלה, החלטתי להעניק הנחה של 10% ברישום לסדנה. אז מוזמנים באהבה ליצור איתי קשר, ושיהיה המשך שבוע מעולה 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 לכולנו. שיהיה רק טוב, ותקבלו כל מה שבא באהבה. ביי ביי.